בומבוי. בומבוי. והיום בא לבקר אותה. עוד מעט יש שנתיים. כבר קניתי לה אוטו חשמלי כזה, אאודי. זה כל הפינוקים אני. טוב, לא אכפת לי. ויש לי עוד אחד בדלת. מי? של קווין. טוב, די ברור. יפה. שרון נכנס בצבא עוד שבועיים. ויש? כן. איזה גדול. אני מחכה ליוסי. שרון יותר גדול ממרקו ויותר רחב גם. אני לא יודע למי יצאו את הילדים שלי. תשאל את אשתך. לא מכיר את מרקו, אתה מקבל משהו מיוחד עכשיו. מה קרה כזה? עושה בשביל הרקורד. יוסי נראה כמו איזה פלח. תצלם את יוסי.